להענקת פרס הסרט התיעודי הטוב ביותר עד 60 דקות. קבלו את עורך הדין אביגדור פלדמן. ערב טוב. בעבר המלחמה הייתה נגד הניסיון לשים כבלים על הדמיון, על הרצון ליצור מציאות אחרת, שונה, רחוקה מהמציאות שבה אנחנו חיים. היום המלחמה העיקרית היא לא על הדמיון, אלא על העובדות, על האמת. ולכן המשימה מוטלת עכשיו על יוצרי הסרטים הדוקומנטריים. כי במקום שבו הסיסמה המנצחת היא לא היה כלום, אין כלום ולא יהיה כלום, התפקיד שלהם הוא להוכיח שהיה ועוד איך היה ויש ועוד הרבה יש ועוד יהיה, אוי אוי כמה שיהיה. תודה רבה. והמועמדים הם... המועמדים לפרס הסרט התיעודי הטוב ביותר עד 60 דקות. להתעלם מהמצב הפוליטי. הארץ מעבר להרים, בימוי, מיכאל אללו, ניר ברעם, הפקה, שולה שפיגל, דנה עדן, שולה שפיגל הפקות, דנה הפקות. נולד בדיר יסין, בימוי נטע שושני, הפקה, רותם פארן, אוליביה מיל, ארטליינס פילמס. ממה את חושבת כל הפליטים האלה במדינות? נעמי, בימוי, איה בן נחום, שי קפלן, אברהם פסו, הפקה, שי קפלן. את השראה בשבילי. פרא, בימוי, דניאל אל פלג, אוריאל סיני, הפקה, שלום גודמן, אנמוס הפקות. שמנה, בימוי, אלית לוי, הפקה, שולה שפיגל, דנה עדן, שולה שפיגל הפקות ודנה הפקות. לא, אבל בסדר לי עם הבגדים, כאילו אני כל הזמן נמצאת תחת איזו מתקפה. והזוכה הוא הארץ מעבר להרים. טוב, האמת היא שאני הגעתי לתחום הקולנוע, לתחום הספרות, כי אמרו לי שיש כאן כסף, הרי אז גיליתי שלא, אפילו פחות. אנחנו רוצים להודות מאוד לשולה שפיגל ודנה עדן המפיקות שלנו. תודה. אנחנו רוצים להודות לרינת קליין, מאות שמונה. אני רוצה להודות באופן אישי הסוכנת שלי, אורית ושתי, שהביאה אותי בכלל לסרט הזה. מיכאל אולי יגיד עוד תודות. אנחנו רוצים להגיד דבר אחד, הרבה אנשים דיברו על הסרט שלנו, בקטע של מה הפתרון, מה עושים וכל זה. לנו זה לא כך משנה מה הפתרון, לנו יש עיקרון אחד שאנחנו מאמינים בו, וזה הדבר היחיד שחשוב לנו בסרט. שבכל פתרון שבו, כל פתרון שיהיה, זאת ארץ ששייכת לשני עמים, והדבר היחיד שחשוב באמת זה שתמיד בכל פתרון, ערבים ויהודים יהיו שווים בכל דבר. זה הדבר היחיד שעליו אסור להתפשר לעולם, על כל השאר אפשר להתפשר. ויש הרבה גורמים, כמו ממשלת ישראל, והערבים נוהרים לקלפי שרוצים שנשכח את זה, אבל זה הדבר היחיד שאנחנו רוצים שתזכרו מהסרט שלנו. תודה רבה. ברוך הזו באמת רינת קליין וערוץ 8 של הוט. אז זה הזמן להודות לה, למפיקות, ניר אמר, לצלם שלנו, חנה אבו סעדה, לזיו קרשן, העורך, לשלומית גולדין ונדה לוסי, שהיו על התוכן. אני רוצה להגיד תודה למשפחה האהובה שלי, לאימא, לפפה, הכוכב, שבא איתי גם שנה שעברה וגם השנה. ואחרון החביב לך, ניר, שהזמנת אותי לצאת למסע הזה, שאפשר לי גם כבמאי, גם כבן אדם, לבחון את השקפת העולם שלי, ועל הדרך לעשות סרט, אני אוהב אותך.